טוב, לגדול בידיים טובות. חודש אלול, חידת החודש. איזה פרי מבשיל בסוף הקיץ וגדל על עץ הדקל? תפוז? תמר? תאנה? אני יודע, זה הפרי שאני הכי אוהב. תמר? נכון מאוד. עץ הדקל גדל בכל רחבי ישראל. אפשר לזהות אותו על פי הגזע הצר והארוך שבצמרתו פרוסות לרווחה כפות העלים. על העץ גדלים אשכולות של פירותיו המתוקים, התמרים.